אל תאמר מילה תשב בשקט פשוט תשתוק תנשום עמוק תביט תפנים תעמיד פנים של ילד עמים שרואה ומבין גם אם זה בוער צורב בבטן קורא לך צועק בקול תבין ילדון עולה הכל יש פתרון כן גם הגאון הולך גם הוא לישון לפעמים רק לפעמים שתיקה יפה לחכמים לפעמים רק לפעמים שתיקה יפה לחכמים בכלום אישה צועקת ואיש אטום ילדה מאוהבת ושוב אתה אומר מילה ועוד מילה ושוב אתה ואין לך תשובה